טוב, אז אבא שלי הביא נאטו מיפן. wait, אומייגאד. וואי, לא אכלתי את זה שנה. טוב, אז גדלתי על הדבר הזה. זה כזה מאכל יפני. אוקיי, זה שועית סויה מוצסת אומרים? טוב, מוצסת כזה. וזה ממש בריא גם איך אומרים את זה? בטן. טוב, אז מורידים את זה, ואז אני עושה ככה. כאילו, אני תמיד עושה את זה עם זה פשוט. טוב, אני בשיא ההתרגשות. טוב, אז אני כאילו מוציאה את זה. שזה לא ידבק פשוט. אני פשוט שמה את זה פה. 別にいや盛り上がるでしょこれ。今めっちゃ流行ってるなんか for you page で。ואז אני שמה את זה וזה כזה חרדל מעל זה. 日本まだ長袖だよ。めっちゃ寒いよ。טוב, שמתי את זה. ועכשיו אני שמה את החרדל. אחותי כבר סיימה. טוב, זה די חריף לי אז אני שמה כאילו קצת. כאילו, וזהו תמיד. טוב, עכשיו זה נראה ככה. עכשיו אני פשוט מערבבת את זה. ככה, גם אבא שלי עושה את זה לידי. הנה. ככה. תמיד אומרים שכאילו ככל שיותר אתם מערבבים את זה אז יותר טעים. אבל לא יודעת. הכי טעים זה לאכול את זה עם אורז, אבל אין עכשיו אורז, אז אני אוכלת את זה ככה. לפעמים גם שמים על זה בצל ירוק וזה ממש טעים, אבל עכשיו אוכלת את זה ככה. טוב, אוכלים.はい、じゃあね。אומייגוד! ביי ביי, ג'נה. ג'נה. אומייגוד! ありがとう。ביי ביי, אריגתו. אוקיי. אומייגוד! טוב, הדבר הזה כאילו ממש מסריח, נגיד אמא שלי לא יכולה לאכול את זה, כי זה ממש מסריח, יש אנשים שכאילו סובלים את זה, נגיד יוחנן, ראיתי אותו אוכל את זה, כן, אני יודעת שזה קשה, אבל אני גדלתי על זה, וזה אחד הדברים, וואו, זה פשוט, אין. כל המשפוחה. שפוחה. וואו, מושלם. טוב, אחת הסיבות שיש לזה הייפ הכי גדול עכשיו זה בגלל שזה ממש טוב לאור הפנים וגם לעיכול. זה פשוט הדבר הכי בריא שיש פשוט. וואו.